הדוקטור קובי מיכאל, מומחה לפלסטינים, חוקר בכיר ב-INSS, תת-אלוף במילואים אילן ביטון, מפקד כוחות הנ"מ לשעבר. ושלום גם לך, סגן אלוף טלי ורסאנו, מסבירת פיקוד העורף. אני מניחה שעה עכשיו 7:30, הורים רבים ירצו לקבל איזושהי תמונת מצב לגבי מה לעשות עם הילדים שלהם באזור הדרום. אבל נתחיל איתכם כדי לקבל קצת תמונת מצב. כשחמאס אומר אתמול בערב, החל מהשעה 10 אנחנו נוצרים את האש, זה איזשהו ריטואל שאנחנו כבר מכירים, ואף אחד לא כל כך קונה את זה גם. כן, אבל מה שחשוב לדעתי להבין זה מה עומד מאחרי ההתנהלות של חמאס, מה עומד בבסיס המוטיבציה שלה. ולדעתי הם עובדים בשיטת הניסוי והתהייה, מונעים מתוך מצוקה מאוד מאוד עמוקה כתוצאה מהתמודדות סימולטנית שלהם למול שלושה מרחבים או שלוש חזיתות. האחת היא חזית מבית, השנייה היא החזית בזירה הפלסטינית עצמה, והשלישית היא החזית מול ישראל. כאשר הם מבקשים להגיע להסדרה שתייצר איזשהו הישג, כי כרגע ונכון לעכשיו הם לא מצליחים להציג איזשהו הישג משמעותי למול הקהלים שלהם, והם יוצאים מתוך נקודת הנחה שממשלת ישראל סחיטה ולחיצה בעת הזו ובכלל, ונראה לי, לפחות אם אנחנו זוכרים מה היה לפני שבועיים בירי לעבר גוש דן, שהם גם צודקים בהנחה הזאת, מכיוון שבישיבת הקבינט שהייתה לאחר אותו אירוע, החליט הקבינט הישראלי שהוא מגדיל את סכומי הכסף שנכנסים לרצועה, שהוא נותן עוד הקלות כלכליות ומגדיל את מרחב הדייג. מה צריך להבין מזה חמאס? חמאס מבין שהוא מייצר או מעצב סביבת פעולה חדשה וכללי משחק חדשים, וישראל משלימה עם העניין הזה, והיא מייצרת את הריטואל. חמאס מייצרת את הריטואל, את הריקוד הזה, שאליו מצטרפת ממשלת ישראל. למרות שיכול להיות שהפעם הם קצת שגו בערכות, גם כמה אפשר לנסות אותנו עם הטעויות? לא חושב שהם שגו בערכות. אני לא חושב שהתגובה של אתמול שונה באופן דרמטי מהתגובה שראינו לפני שבועיים. מה ההבדל בין 100 מטרות נדלן או 100 מתקפות שהיו לפני שבועיים לבין אלה שהיו אתמול? אגב, יש לזה קשר לבחירות, כי רקטה לעבר השרון נראית כמו כמעט התערבות בוטה בבחירות בישראל. הם חשבו על זה כשהם עשו את זה? השאלה איך את מגדירה התערבות בבחירות, אבל לפני שאני אתייחס לעניין הזה, אני רוצה ממש שתי הערות קצרות לגבי שני דברים ששמעתי כאן. האחד, איזושהי אמירה שלך קודם שמבטאת איזשהו סוג אולי של תסכול מצד אחד בקרב הציבור בישראל, ומצד שני את חדלות העונים של הדרג הפוליטי, וזה בוא נראה את הצבא מגיע עכשיו עם תוכנית יותר יצירתית. הבעיה שלנו זה לא הצבא ולא התוכניות היצירתיות שלו. אמר כאן גיא צור קודם שלצבא יש מנעד של אפשרויות. הבעיה כאן היא, כמו שאמר גם טל רוסו, זה מה רוצה הדרג המדיני. והדרג המדיני לא רוצה, הדרג המדיני מסרב להכיר במציאות קיימת ומסרב להציג בפני הציבור את העמדה האמיתית שלו, כפי שבא לידי ביטוי בדבריו של הטילה גם קודם. זה דבר אחד. ודבר שני, כל האמירות שבאו לידי ביטוי גם בשאלות שהפנית לטל רוסו ביחס העניין של פתרון הבעיה ברצועת עזה. אין פתרון לרצועת עזה. רצועת עזה זה אחת מן הדוגמאות לבעיות שהן בלתי פתירות. אפשר להקל על הבעיה, אפשר לנסות מה שנקרא לשפר את המציאות, אבל אי אפשר לפתור את הבעיה. וכדאי שנבין את העניין הזה. ולכן אנחנו נצטרך לדעת להמשיך לחיות עם בעיה בלתי פתורה. ועכשיו לגבי שאלת ההתערבות בבחירות. כן, יש כאן בפירוש התערבות בבחירות, במובן הזה שחמאס מבינה שהעת הזו של הבחירות היא עת שמסנדלת את הממשלה, ולכן זה כלי אסטרטגי בראייתה לטובת שיפור מרחב המיקוח שלה למול ממשלת ישראל, למול מדינת ישראל, והיא עושה את זה ובכישרון רב. וכמו שאמרתי גם קודם, אני חושב שהעובדה שאנחנו מצטרפים לטנגו הזה, ואנחנו רוקדים את הטנגו הזה על פי המנגינה ועל פי הקצב שמכתיבה חמאס, היא עוד הוכחה בעבור חמאס שהם יכולים להמשיך ולמתוח את הטנגו. השאלה היא, דוקטור מיכאל, האם מדובר כאן בסופו של דבר רק בעובדה שהדרג המדיני לא מגבש שום אסטרטגיה שהיא מעבר ל... עוד תקיפה, פחות תקיפה, עוד בית, עוד בניין שנהרס כאן או שם. האם מדובר רק בזה, או שמדובר גם לעתים במציאות שאינה בשליטתנו, כי יש גם עניינים פוליטיים פנימיים בתוך רצועת עזה? הדברים זה הבהתליה, הדברים קשורים זה בזה, וכאשר הדרג המדיני נדרש לגבש אסטרטגיה ומדיניות, הוא חייב כמובן להסתכל על מה שקורה בצד השני, ועם איזה אתגרים מתמודד הצד השני. אני פתחתי ואמרתי שהחמאס מתמודדת בעת הזו למול שלוש חזיתות באופן סימולטני, התמודדות לא פשוטה, והיא לא מצליחה במבחן התוצאה בשנה האחרונה, ויותר מזה אפילו, לייצר הישגים משמעותיים. היא מתמודדת למול החזית הפנימית מבית, וזה לא רק המחאות. כל הסיפור הזה, דרך אגב, שמעורר גיחוך רב בקרב עזתים ופלסטינים אחרים שמדברים על טעות, כן?
טעות אנוש בשיגור של הטילים, גם לגוש דן וגם עכשיו. אני לא מאמין שזו הייתה טעות, גם הפעם הראשונה וגם... בוודאי, מה זה, הרי ברור לכולם. המרחאות כאן נדמה שגם השרים סימנו את זה מאחורי הגב. זה קורה כתוצאה מהאופוזיציה הפנימית שיש לחמאס בתוך שורות חמאס עצמה. ודרך אגב, זו לא פעם ראשונה, אם אתם זוכרים את הסיפור של אחמד ג'עברי ב-2006 עם החטיבה של גלעד שליט, גם אז אחמד ג'עברי, כאיש הזרוע הצבאית, היה אופוזיציונר למדיניות של הנייה שנתפסה בעיניו כמדיניות פייסנית ומתרפסת כלפי ישראל וכלפי המצרים. ולכן הם פעלו בניגוד להחלטות ההנהגה המדינית. וזה גם מה שקורה עכשיו. יש כאן ספוילרים מתוך החמאס, שלא לדבר על ספוילרים מחוץ לחמאס, כמו הג'יהאד האיסלאמי, שפועל בחסותה של איראן. אנחנו מדברים הרבה מאוד על זה ש... כמעט אין פתרון לסוגיה הזאת שלה, אז אתה קורא לזה, הבעיה הזאת תימשך לעד. מצד שני, בדרך לכאן שמעתי באחת מתחנות הרדיו איזושהי כתבה מאוד מרגשת על 40 שנה לשלום עם מצרים. וכשחושבים אחורה ל-1977, וחושבים לעובדה שהאיראנים היו החברים הכי טובים שלנו פה באזור, והמצרים היו האויב הכי גדול, וזה התהפך תוך זמן של כמה שנה, שנה וחצי, והכל התהפך לחלוטין, המצרים הפכו בדיוק. יכול להיות שאנחנו נגיע לנקודה שבה חמאס כתנועה תחליט שהיא משנה כיוון? זה בכלל קיים בדיאלוג הפנימי שלה? כן, זה עדיין לא אומר שהבעיה שלה זאת תהיה פתירה. כשאני אומר שהבעיה שלה זה לא פתירה... שלום ומחים את הנשק ועולם שונה ואחר גם. אנחנו צריכים להבין את הפיזיקה של השטח, אוקיי? מדובר על שטח של 365 קילומטר מרובע, השטח הצפוף ביותר בעולם עם אוכלוסייה שמתקרבת ל2 מיליון, אולי כבר עברה את ה2 מיליון, כאשר על פי כל התחזיות ב-2030 או ב-2035 הולכים להיות שם 4 מיליון תושבים, אוקיי? תנוקים בתוך... בסיר הלחץ הזה, אני לא רואה חמאס משנה... עכשיו, יש כאן מצב שהוא על פניו, בפיזיקה שלו הוא מאוד מאוד בעייתי. אבל לגבי השאלה של חיים, דברים יכולים להשתנות אצל חמאס? כן. אבל בטח לא בעת הנראית לעין. הדברים הללו הם דברים שצריכים להתנהל על פני ציר זמן מאוד מאוד ארוך. דרך קיר ברזל, שישראל צריכה להעמיד למול החמאס מצד אחד, דרך מכות מאוד כואבות, ולא רק הפצצות נדלניות כאלה, אלא מכות מאוד מאוד כואבות ומשמעותיות, ובמקביל לכך... סיכולים יעזרו? מה? סיכולים המקודמים. יכול להיות שכן. זה יחזיר את ההרתעה? יכול להיות שכן. תשמע, אמר כאן גם גיא קודם, כן, הרתעה זה, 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 זה מושג שיש לו תאריך תפוגה, תמיד. אין דבר כזה של הרתעה נצחית, אתה צריך לתחזק את ההרתעה, וכל פעם אתה צריך לתחזק את ההרתעה באופן שמתכתב עם המציאות. והמציאות משתנה, היא דינמית, ולכן אתה צריך להתאים את הכלים שלך, ואתה צריך לתחזק את ההרתעה, ואתה צריך לחזק אותה. זה מה שנקרא הרתעה מצטברת. זה קיר הברזל שאנחנו צריכים להעמיד, שעליו okay. תתרסק חמאס בכל פעם מחדש. אבל במקביל, אנחנו צריכים לדעת okay. לייצר שיתופי פעולה עם חמאס, להכיר בעובדה שמדובר בישות מדינתית עוינת, וישראל ידעה להתקיים במשך 70 שנה עם ישויות מדינתיות עוינות.